זאת שאלה כל כך אישית שקשה לי לענות עליה. קשה לך. אתה אחד מאנשי השיחה המרתקים שפגשתי אתה. משחק עם המילים כאילו... אני יכול להגיד לך עוד הרבה דברים, אני פשוט מפחד ש... מפחד שזה לא המקום המתאים? לא, אני התכוונתי ש... אולי אתה רוצה ללכת למקום אחר? הייתי מציע שנלך למקום שלי, אני פשוט לא חושב שזה יתאים. למה לא? אני גר בחור. תראי, רותי... תביני, אני יכול להציע לך רוח לא חומר. נשמה, לא כסף. תהיה כזאת טעות להיפרד עכשיו. לא אכפת לי להמשיך את השיחה אצלי. אני אזמין חשבון. אני חוששת שאין צורך. אתה כבר סיכמת על הסכום בראש. נכון. איפה האוטו? אולי אתה תחכה כאן ואני אלך להביא את האוטו? לא, רותי, אין לי שום בעיה ללכת. תתעלמי מזה. אני מהיר בדיוק כמוך. רוצה לעשות איתי תחרות ריצה? האוטו שם. אוקיי. בסדר גמור. אני רוצה שתביני רותי כשאני יושב וזה אני שום בעיה. כמו שאני שוכב.